מה דעתו של פייגלין על גיוס חרדים לצבא, על קצבאות לבחורי הישיבה? טוב, זה חתיכת נושא, זה וגם נושא. אחרים יכולים להתייחס כמובן, כן? זו שאלה לכולם. תראה, ברור שבאופן עקרוני כולם צריכים לשרת, בוודאי שבמצב של מלחמה קיומית כמו המלחמה שאנחנו נמצאים בה עכשיו, כולם צריכים לשרת. השאלה היא, אבל יש כאן שני יסודות שמשום מה נזרקים הצידה. יסוד אחד הוא איך טכנית מביאים את החרדים להצטרף אל שורות הלוחמים. האם למשל הקריקטורה הזו של שי צ'רקה הוסיפה לוחם חרדי אחד לשורות הצבא? לכולנו התשובה ברורה. אבל היא הוסיפה הרבה מהמלחמת אחים הזו שעדנה ובצדק רב מנסה למנוע. אז באופן פרקטי העניין הזה של החרדים פותר את עצמו אט אט במסגרת ההיתוך של החברה הישראלית, וכל התערבות חיצונית, בין אם זה באמצעות חוק, בין אם זה באמצעות ההרס שזורע פה הבג"ץ, מעכב את התהליך הבריא הזה. זה הדבר הראשון. מעבר לדבר הזה, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו שאלה נורא פשוטה. איך זה יכול להיות שעיקר הקולות שמזדעקים עכשיו לעניין, עכשיו באמצע המלחמה, בעיה מתמדת של החברה הישראלית מיום, במשך 76 שנה, פתאום הופך להיות באמצע המלחמה לעוד נושא שעליו צריך לתגן את השנאת חינם שמתהווה פה, כאילו זה לא יכול לחכות עד סוף המלחמה, ומי הראשוני המזדעקים נגד הדבר הזה שהחרדים לא מתגייסים? אלו שערב המלחמה סרבו להתגייס. פתחו את השערים לחיזבאללה. באופן ישיר, היה על כך מחקר, אני הקשבתי למחקר של דוקטור, אצלך, רונן איציק. אומר חד משמעית, ואין לי מושג מה הם דעותיו, אם הוא בימין או בשמאל, לא מעניין. אומר, הקשר הוא מובהק. הקשר הוא מובהק. המשחק הזה בסרבנות, או שולי הסרבנות, המשחק, הלוואי שזה היה סרבנות. זה משהו הרבה יותר בזוי מסרבנות. זה סרבנות בלי להגיד שזה סרבנות. אז המשחק הזה פתח את השערים לחיזבאללה, פתח את השערים לחמאס, עודד אותם לתקוף, פתאום ביטחון ישראל לא היה חשוב כי האויב זה בכלל ביבי, ולא החיזבאללה ולא החמאס. עכשיו פתאום לאותם גורמים בדיוק. הכי חשוב זה החרדים. אז אני אומר לכם חברים, מי ששואל, משחק לידיים של הפרוגרס שמבקש להשמיד אותנו. מבקש להשמיד אותנו. מחפש מתחת לכל אבן. איפה יש איזו מחלוקת עסיסית שאפשר איתה להתניע עוד קצת שנאת חינם ועוד תבערה בתוך החברה הישראלית בשעתה הקשה ביותר. ואני אומר את זה כתושב קרני שומרון, שבה נגמרו החלקות בחלקה, הקברים בחלקה הצבאית. היה צריך לחצוב 36 שעות כדי נגמר המקומות, כלומר הציבור שהכי משרת והכי מקריב, מה שהיה פעם בית השיטה ביום כיפור, היום זה קרני שומרון, היום זה התנחלויות, כולם רואים את זה. אז איך זה שמפה לא יוצא כזאת קריאה, למה החרדים לא וזה? כי המוטיבציה לעסוק בנושא הזה עכשיו היא לא צבאית והיא לא קיומית ולא מתקרב לזה. איפה אפשר, זה חוזר לשורשי עניין הזהות, ושורשי ענייני ההגמוניה, ואיפה אפשר להדליק עוד מדורה. אפשר להדליק מדורה באיילון, באמצע מלחמה, אפשר להדליק מדורה מול החרדים, אז בואו ונעשה את זה. זה הסיפור פה, זה כל הסיפור פה. האויב, זה ביבי, הבגידה, אין מילה אחרת לתאר את מה שהלך כאן ב-2023. בגידה, כי לפתוח את השערים לאויב, זאת בגידה. בגידה הפכה לפטריוטיזם, ופתאום זה מתהפך כשמדובר בחרדי שרוצה ללמוד תורה.
אז אני לא מאמין למילה, המוטיבציות כאן ברורות, והן לא טובת המדינה, והן לא ביטחון המדינה, אז כן, כולם צריכים להתגייס בסופו של דבר, זה נכון. אבל אם אנחנו לא נתמודד עם, ש, עם, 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 ה, עם היסודות שמובילים לדיון בכלל, לא נפתור את הבעיה. לא נפתור את, אף פעם את הבעיה. ואני רוצה לומר לכם עוד מילה בנושא הזה. לחרדים יש תחושה אמיתית וצודקת שיש כוונה להעביר אותם על דתם במסגרת הצבאית. חוסר האמון שלהם במערכת הצבאית שתכבד את, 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 את אמונותיהם, הוא מוצדק, הוא צודק. האלוף גולן, מה שמו? שהיה סגן הרמטכ"ל. יאיר גולן, תודה. אמר זאת במפורש, תשלחו אותם אלינו, אנחנו כבר נחנך אותם מחדש. ושבחו יאמר שהוא לא מסתיר את זה. הוא לא מסתיר את זה. עכשיו יש משפחה של חלל חרדי מכפר חב"ד, שמבקשת שעל מצבת הבנם ייכתב הי"ד, השם ייקום דמו, כפי שדורי דורות יהודים כתבו ליד הרוגי מלכות, מנהג יהודי עתיק יומין, כך היהודי מדבר, השם ייקום דמו. אבל לא, התשובה הרשמית של צה"ל, בשום אופן לא. לא יוזכר שם השם על המצבה, ולא יוזכר, לא תוזכר נקמה עליך. זה נגד ערכי צה"ל. ואני רוצה לומר לכם שבלי שם השם ובלי נקמה, לעולם לא יהיה ניצחון, כל הצבא שלכם הוא דרק, לא שווה כלום. אתם תמשיכו להפסיד, תמשיכו להיחרב. בסוף יצטרכו לבוא החרדים ולנקות אחריכם. אז בזמן שאתם רצים לחפש אצל החרדים עוד מלחמת חינם, תבדקו אצל עצמכם מי בכלל עורר את המלחמה הזאת, מי בכלל יצר את המלחמה הזאת. איך זה יכול להיות שכל רצועת עזה נכבשה כבר פעם אחת ב-56, אם אני לא טועה, ביום ורבע, או פעם שנייה ב-67, ביומיים וחצי, ושמונה חודשים אי אפשר לכבוש? בגלל שהחרדים לא התגייסו? או בגלל שאתם עיקרתם בעין את מושג הניצחון מתוך הלקסיקון הצהלי שלכם? אז כן, החרדים צריכים להתגייס, אבל הם לא הבעיה. הם לא היו הבא, הם לא מנעו ממך את הניצחון ב-67, הם לא מנעו ממך את הניצחון מעולם. אתה הבעיה. והם מבינים היטב היטב מה אתה בעצם משחק, מה מניע את התהליך הזה, ומה הפלא שהם מתנגדים. הם צודקים,